שלום חברים, שוב אופיר ארבל. אני רוצה לתת לכם את הטיפ היומי שהוא איך אנחנו יוצרים יצירת אומנות לבית שתעשיר אותו מאוד מצד אחד, מצד שני גם נעשה את זה באמת במחיר נורמלי וגם מפתיע, ונעשה גם משהו שאין באף בית אחר. אז בואו נראה איך עושים את זה, מאוד פשוט. אנחנו הולכים לביתי למשל או בכל מקום אחר שיש בעצם שטיחי רצפה מגומי. הם שטיחי רצפה מאוד מאוד מוזרים, כי לא ברור באמת איך אפשר לנקות את הרגליים איתם, אבל יש להם עיצובים נורא מפתיעים. לוקחים אותם, בוחרים כמובן את העיצוב, המחיר הוא בסביבות 89 שקלים, ושמים כמה עיתונים, קונים ספרי באיזה צבע שרוצים, ספרי זהב, ספרי כסף, ספרי אדום, ירוק ובורדו, ומרססים. עוד 11 שקל, ובעצם יש לכם פה יצירת אומנות. אחרי שסיימנו לרסס את זה, אנחנו לוקחים את זה ותולים את זה על הקיר. תהיו סבלניים שנייה ותראו מה יקרה.